מה קורה? אני נועה טרנר, מורה למחול מודרני. אני אלמד אתכם קטע אחד ראשון של Open Contemporary לכל הרמות. מי שמתקדם, כמובן יכול לעשות את זה יותר מתקדם. מי שמתחילה יכולה להישאר ברמה הזאת. וזהו, אני אחלק את זה לשני חלקים, אנחנו נתחיל בחלק הראשון. אז אנחנו במרכז החלל שלנו, רגליים במקביל, אנחנו עומדים ישר, הראש מסתכל למטה, ואנחנו מתחילים עם יד שמאל. אז יד שמאל מגיעה למצח שלנו ומעלה אותו למעלה, ובאותו זמן כתף ימין מסתובבת אחורה. אז יש לנו one end. יש? אז הבאנו את יד שמאל, שוב למצח, העלינו את המצח, ובאותו זמן, בזמן העלאה הזאת, אנחנו מסובבים את כתף ימין אחורה. one end. מפה אנחנו שולחים את שתי הידיים שלנו לפינה שמאל, 2. אז אנחנו שולחים את שתי הידיים שלנו לפינה שמאל, בזריזות, ואנחנו רוצים לרדת לפליה רך, כן? עם שתי הרגליים. אז עם הידיים אנחנו שולחים גם את רגל שמאל, החוצה, ורגל ימין, הברך של ימין נכנסת טיפה פנימה. אנחנו רוצים למצוא איזון נוח, כן? אז שלא יכאב לכם, תחזיקו כמובן את הברך ואת הרגל, אבל למצוא איזשהו מקום נוח שאפשר לזוז בו, כן? אז יש לנו one and 2. מעולה. מפה אנחנו שולחים את רגל ימין החוצה לפאה של ימין, ויד שמאל נשלחת איתה, כן? אז את רגל ימין אנחנו רוצים לשלוח ישר בפוינט ויפה, יד שמאל מגיעה איתה מלמטה, ואתם רוצים גם להביא טיפה את הגב קדימה עם התנועה. אז יש לנו one step אחורה, כן? מההתחלה, 6, 7, and one and 2. מפה אנחנו שולחים את רגל ימין לפאה ימין, יד שמאל איתה, סטפ אחורה, רגל שמאל גם נסגרת לסטפ, עד שאנחנו מוצאים את עצמנו בפתיחה יפה בפליה, כן? אז שוב, מהפתיחה של רגל ימין, החוצה, סטפ, אנד. מפה אנחנו שולחים את הגב לכתף ימין, אחורה. עכשיו שימו לב שאתם לא מערבים גם את האגן. אם זה עוזר, תחזיקו את שתי הידיים במרכז הגוף, ואתם מביאים את הגב אחורה, כן? בסיבוב. וסיבוב קטן של הגב של פלג גוף העליון אחורה. אוקיי? אז אני אחזור על זה מהשליחת הרגל. שלחנו את הרגל, סטפ אנד גב. מפה הבאנו את יד ימין והצצנו עם הראש גם החוצה. ומכאן אנחנו זורקים את יד ימין לפינה שמאל. זרקנו. אוקיי? אנחנו לקראת הסוף של החלק הראשון. אנחנו מהזריקה, יד ימין מתחילה את התנועה, כן? אז אנחנו רוצים לקחת תנופה ולעלות לפסי סגור, והסיבוב, חצי הסיבוב הוא לכתף ימין. אז up, down. אם זה עוזר, תביאו את הידיים למעלה כדי שתוכלו להתארך עוד יותר. מתקדמים כמובן, אני ממליצה על רלווה. מי שמרגיש יותר בנוח על כל כף הרגל גם כן אפשר כמובן. אז מהגב, יד ימין נשלחת, אתם מציצים, זריקה, up, down. מעולה, זה חלק ראשון. They ask why I can never explain, but a symphony played when you told me your name. מעולה, זה נראה מדהים. עכשיו אנחנו נלמד את החלק השני. אז סיימנו פה, ואנחנו שוב ניקח את רגל ימין למעלה, כן, בסיבוב, אבל אנחנו רוצים גם להביא את הגב טיפה הצידה בטילט, ואת יד ימין לפינה ימין ויד שמאל לפינה שמאל למטה, כן? לא חייב אם קשה לסנכרן את הידיים ואת הרגליים, וגם רגל ימין לא צריכה להיות בפוינט או בפלקס, משוחרר, אבל אתם רוצים לכופף אותה ולהעלות אותה למעלה, up, down, כן? אז סיבוב, מסיימים בפינה שמאל. מעולה. מפה אנחנו שולחים את הידיים
קדימה לפנינו, ואנחנו רוצים לגרור את רגל ימין אחורה, אז זאת אומרת שאנחנו צריכים לקחת סטפ על שמאל, ולגרור את ימין אחורה. מה שהידיים עושות זה את הביט אחד ששומעים במוזיקה, כן? אז אנחנו גוררים, down, 6, 7, N, ידיים מלפנים, גורר ביט, דאון. הדאון רק על רגל ימין בפליה, רגל שמאל ישרה, שימו לב שהיא גם מסתיימת, הכף רגל שמאל בחוץ, ואנחנו רוצים לסגור אותה לאט, ובאותו זמן שאנחנו סוגרים אנחנו גם מכופפים את רגל שמאל, כן? אז לסגור ולעלות חוליה, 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 כן? תשתדלו, מה שנחמד זה למצוא את המוביליטי מהאגן ועד לראש, אז ברגע שאתם סוגרים את כף רגל שמאל, תמצאו את המקום הזה שאתם יכולים להכניס את האגן פנימה, לעלות חוליה, חוליה אחרי חוליה, וזה המקום שלכם להשתמש באיזה איבר שאתם רוצים. אפשר לצרף את הכתפיים, אפשר להזיז את הראש הצידה, כן? אבל זה פשוט עובר שלב, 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 שלב. איך שאתם רוצים. מעולה. אז שוב, סיימנו פה את חלק הראשון. עשינו סיבוב. מפה הבאנו את הידיים קדימה, ביט, דאון. רגל שמאל נכנסת פנימה, אפ חוליה אחרי חוליה. עכשיו יש חלק של גיטרה, Open Contemporary זה יותר העניין של התחושה, המוזיקה, תקבעו לעצמכם את הקצב, אבל כשהגיטרה מתגברת זה הזמן שלנו לעוף בסיבוב, כן? אז כמובן מי שמתקדם יכול להוסיף רגליים, יכול להוסיף 2 סיבובים, ומי שרוצה להשאיר את זה casual, אפשר, אני איתכם, יד ימין מאחורי הראש, ורגל שמאל מגיעה בקרוס מאחורי ימין, אז וום. again. יד ימין מאחורי הראש, רגל שמאל מתחילה להגיע בקרוס, דורכת, ואנחנו פותחים בבת אחת את ימין ברונד, ושוב לאותו מקום התחלה, עם הידיים מלפנים. קצת כאילו, תרגישו שיש פה אש, ואתם לא בטוחים אם לגעת בה או לא, כן? אז שוב, אנחנו נביא את יד ימין מאחורי הראש, רגל שמאל מגיעה, בקרוס לממש כמה שניות בודדות, רונד, בום. מעולה. מכאן אנחנו מגלגלים מסובבים את הכתפיים שלנו אחורה, ודורכים על רגל ימין, אז אנחנו רוצים להתחיל להתקדם אחורה. 1, מביאים את הידיים בווייב, כן? אז 1, עכשיו המשקל שלנו על רגל ימין, הבאנו את הידיים בווייב קדימה, בזמן שהידיים מגיעות קדימה, אנחנו שולחים את רגל ימין אחורה, ושוב, ביט, סטפ, לתפוס את יד ימין. again, בואו נעשה מעלייה חוליה אחרי חוליה. אז סגרנו את רגל שמאל, עלינו למעלה, כתפיים, ראש, אין כל כך הרבה זמן, אבל תמצאו את המקום שלכם. גיטרה, בחלק החזק, אנחנו מביאים את היד ימין מאחורי הראש, 1, round down. כן? תרגישו שזה קצת קפיצי. מפה אנחנו דורכים על רגל ימין, מסובבים את הכתפיים אחורה, מביאים את הידיים לווייב, לוקחים עוד סטפ, ביט, סטפ על ימין, נתפוס עם יד שמאל את יד ימין. אנחנו מושכים את יד ימין לסיבוב, כן? אז לכתף שמאל, ואנחנו רוצים להביא את רגל ימין באטיטיוד, שוב, למתקדמים, תביאו את הרגל ימין באטיטיוד ותיישרו אותה בסוף בפינה של שמאל. מי שמתחיל, פשוט סיבוב רגיל על רגל שמאל. אפשר להשאיר אפילו את ימין על הרצפה, כן? סטופ. מי שמתקדמת יכולה למשוך ולרדת, כן? מעולה. אז פעם אחרונה. 6, 7, and in, up, גיטרה, יד ימין, בום. כתפיים לדרוך על רגל ימין, להביא את רגל שמאל גם אחורה לווייב, ביט, קאץ', סיבוב. אופסי, לכאן, כן? מעולה. מפה התנועה האחרונה שלנו,
יש לנו beginning, middle and end. עכשיו שימו לב, יש לנו 3 ביטים, 2 מהם חדים, השלישי גדול ונמרח, כן? אז יש לנו beginning, middle, end. זה שלכן, אני תמיד מכניסה קצת אימפרוביזציה בקטעים שלי, כדי למצוא את המקום האישי של כל אחד ואחד. אז זה הזמן שלכן מפה. מה שאתם רוצים לחלק 3 תנועות, 3 חלקים, 3 מילים, כן? סתם דוגמה, beginning and middle and end. כן? אז יש לנו חד, חד, גדול. כן? בואו נעבור על הקצב שוב. חד, רך. חד, רך, גדול. אתם מסיימים את הקטע שלכם. ובואו נעשה את זה ביחד עם המוזיקה. On people to love, but you fit so well. When they ask why, I can never explain, but a symphony played when you told me your name, and I took that as a sign. Will you be my beginning, my middle, my end? Will you be my beginning, my middle, my end? Will you be my? Sometimes you get what you've always been wishing for, and most times it's not on your deadline. That's alright, I was worn out and jaded